סליחה, ערב טוב לכולם. אפשר לקבל את תשומת לבכם? אני כאן, הלו. תסתכלו לפה אני כאן. מה זה, למה לא רואים אותי? צ'אצ'ה, תוריד את הכיסוי מהמצלמה. הופה. ודבש! רגע, אחי, מה זה אומר דבש? מי זה דבש? זה דבש, שלומי דבש, אבי דבש, כולם דבש, אחי. אחי, על מה אתה מדבר? רגע, טוב. אז לסוד עניינים דבש זה דניאל דבש שלנו. אז מי עכשיו שאנחנו רואים דבש? דניאל דבש. כן, צ'אצ'ה דניאל דבש. מה זה צ'אצ'ה? אז תגיד צ'אצ'. צ'אצ'ה. מה זה צ'אצ'ה? אני לא יודעים מה זה צ'אצ'ה שם. צ'אצ'ה זה... אז לא, הם יבינו בסרטון, קיצר נהיה פה צ'אצ'ה וזה. אנחנו זה צ'אצ'ות, התייחסנו ככה כל קטן. כל אחד מאיתנו צ'אצ'ה. צ'אצ', דבש, דניאל. יאללה, אם אנחנו אומרים דבש, תבינו שאנחנו אומרים דניאל ונמשך את הסרטון. תן לו את זה. אין לעשות. זהו, הבאנו גם בשבילו, אתם יודעים דבש, מאוד אוהב לבשל פיצות, להכין פיצות, הבאנו לו פיצה כמו הופה, איזה פיצה! פיצה דבש. הרבה דבש. אגיד לכם את האמת, לא סתם כאילו הבאתי כאילו את הפיצה. אגיד לכם הפתעה, בסרטון הזה, דבש הולך להגיע. מה? דבש הולך להשתתף. זה הפתעה, זה הפתיע אותנו. בחיים לא עשינו דבר. לא עשינו דבר כזה. לא השתתף. קבעתי איתו, כרגע בכוונה אנחנו פה בלדו, אבל הוא ייכנס באמצע ו... מאיך שאתה מכיר את דניאל הוא... יגיע. סיכוי שלא יגיע. מה אתה אומר, רון יגיע או לא יגיע? כן. יגיע. אז זהו, אז חתונה אחרונה. הנה יש לנו פה התחתן ראשון, התחתן שני, התחתן שלישי, תל רביעי, התחתן, זה חתן ורגע, תסתכלו, זה איתך. נשוי. נשאר לנו אחד אחרון, זהו, אחד אחרון, נשאר שיתחתן. אז כמובן מסורת מה חסר לי פה בשביל שנתחיל? גיטרה. זה קטע אומנותי, תסתכלו איזה יופי איך אנחנו קוראים לגיטרה. 3, 2, 1. הנה הגיטרה. יאללה, אז אפשר להתחיל? אפשר להתחיל, רק... רגע. דבש יגיע. יגיע. אמרתי, הבטח לי שהוא יגיע, הוא אפשר לסמוך עליו, הוא קטן, הוא רציני. יגיע בזמן. תן לנו בראש. הכנו משהו בקטנה, במיוחד בשבילכם. הכנו משהו די גדול, במיוחד בשבילכם. שתדעו כמה אנו אוהבים אתכם, רון ודניאל היקרים. כי לא בכל יום מתחתנים זוג חברים. וואי, זה סרטון אחרון, זה לא להאמין. נעשה פה משהו מיוחד ודבש נזמין, דבש אמור להיכנס עכשיו. אמרתי לכם, ידעתי שהוא לא... דבר איתו, תקשר אליו. לא הבנתי איפה, לא הבנתי. דבצ'י. הוא אוהב שאלה שהוא יבוא. טוב, שים את הפיצה בתנור, היא מתקררת בינתיים. תהיה מוכנה עד ש... הבאנו פיצה. בינתיים שנייה אני מתקשר אליו, טוב? דבר איתו. נראה איפה הוא. דבר איתו, בוא נראה איפה. זהו, לא עונה לך. חכה, הוא יענה. בעזרת השם. איזה דבש, לא עונה לך. ידעתי שהוא לא יענה. יאללה, איפה אתה? מה קורה? איפה אתה? אני בבית. מה בבית? למה אתה לא פה? מה זה פה? מה זה פה? אמרתי לכם, ידעתי שהוא יעשה את זה, אין לי כוח. נתחיל בלעדיו. בוא נתחיל בלעדיו, אחי. אין לי כוח, בוא נתחיל תקשיבו. בלעדיו. תתחילו בלעדיו. הבן אדם הזה. אין כוחות. הבחור הכי עדי שם בשכונה, בלי שפה וטלטלים שמשוחים במים, עם טלפון כבוי כבר יומיים, או במצב טיסה כל שעתיים. קובעים לצאת פתאום מהר. כולם הגיעו, אבל מי חסר? לא הבנתי איפה דבש, אז מי ידע? לא הבנתי איפה דבש, אז לא היה. לא הבנתי איפה דבש, הוא בן אדם כזה. גם ההורים שלו מותשים מזה. עכשיו, תכננו טיול לקוקה קולה וילג' וכולם היו כבר מוכנים
מוכן. לא שזה היה מאוחר, כן? סך הכל לצאת ב10. אז בסדר, נתעכב קצת. נחכה לו למטה, נדפוק לו בדלת, נעיר אותו. היה קשה, הוא ישן? מכין פיצה? מה, הוא אחרי לילה שרועי ליווה אותו הביתה? לא מה שאתה חושב. אז היינו מתוסכלים. חכים ומתוסכלים. אז בסדר, נתעכב קצת. בתכלס, אף אחד לא הבין אז איפה... לא הבנתי איפה דבש, אז מי ידע? לא הבנתי איפה דבש, אז הוא לא היה. לא הבנתי איפה דבש, אז מי ידע? בסוף הגענו, התמקמנו, פתאום דבש. לא הבנתי איפה דבש. שהייתה פרה. לא הבנתי איפה דבש. הפיצה עוד קרה. לא הבנתי איפה דבש. תגידו את האמת, שאתה הבנתי כוס, איפה מסטול מת. צ'ה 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 פה. חבורת צ'אצ'ות כותבים ושרים פה סרטון אחרון. עושים מסיבה, מתחתנים פה היום דניאל ורון. מה אתה חושב? תבוא ונצעק פה, נראה לכולם. צ'אט שלי מתחתן! צ'אט, הופ, חתונה! שמאל ימין שמאל, איך כולם פה רוקדים לפחות עד אחד. איתך כל הצ'אצ'ות מעל 10 שנים, וואלה זה לא מעט. הגענו ליום המיוחל, מה לא נפרגן, לא נרים להם קצת? צ'אט, שאתה עונה או שואל? מה נגיד על דניאל? למה? זה דניאל! חבר'ה מה? זה דניאל! עצלן! איפה הוא לא הבנתי? זה דניאל! עומד על עקרונותיו! זה צ'אט! אני ותמר! זה צ'אט! טוב הבנו אחי, בוא נעבור לרון, מה נגיד עליה? צ'אט צ'אט צ'אט! חכמה! כן זאת רון! קשובה! כן זאת רון! אהובה! כן זאת איפה רון! דבש לא הבנתי? אולי עם רון! נגנה אי פעם בחליל! אצלה הכל קליל! והיום חתונה האחרונה של הצ'אצ'ות תרימו יהיה חגיגה וואי וואי! זו משמיים. וואלה ככם מתאים כמו כפפה לידיים. וואלה ככם הכירו! הוא בשלמת אותה. את ליאו הוא לקח. סרנו נשר! איזה זוג וואלה מוצלח? ככם הכירו! אין עוד כזה זוג. וואלה ככם הכירו! לעשן הם לא ממות. וואלה ככם כמו הכירו! שתי טיפות מים גורל משמיים ממש היו. וואלה ככם הכירו! טוב חפרנו כבר, נסביר את זה בשיר הבא לחוד. הכל התחיל מחברים משותפים של שניהם. הם לא ידעו אך כבר מאז היה ניצוץ ביניהם. ובמשך שנתיים נפגשו הם כל חודשיים. זרקה לו קצת עיניים, אך הוא לא קלט בינתיים. היו כך ידידים, אולי שנה, אולי שנתיים. מה עם הפיצה צ'אץ'? תן להם עוד שעתיים. ואז כשותפים עברו פתאום לגור ביחד. עם כלב משוגע ורון לקחה אותו בלי פחד. פתאום משום מקום נהיו הם זוג כך במפתיע. מאז כל יום היא רק חיכתה לו שיציע. והיום החתונה של זוג צ'אצ'ה, דניאל ורון, החתונה האחרונה של זוג צ'אצ'ה, דניאל ורון, החתונה של השנה של דניאל ורון. לא להאמין שזהו הסרטון האחרון. קדימה קומו כולם, בוא נקפיץ את העולם. זו החתונה של זוג צ'אצ'ה, דניאל ורון, החתונה של השנה של זוג צ'אצ'ה, צ'אצ'ות האחרונים, והיום הם מתחתנים. הם זוג צ'אצ'ה, חתונה של צ'אצ'ה, חתונה של זוג צ'אצ'ה, צ'ה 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 צ'ה. מה עם הפיצה? טוב ביי, אבל הפעם באמת